ברוכים הבאים לקוקטייל של בנה, אני גילי. אנחנו הולכים לעשות היום קוקטייל לכבוד חג פורים. קוקטייל שנקרא מסיבנה. צוות המוחות של בנה משקאות, ישבנו, הרכבנו משהו מאוד מיוחד. בואו נראה מה יצא לנו. לכבוד הקוקטייל הזה אני הולך להשתמש בבלק קניון. בלק קניון, וויסקי אמריקאי, 5 שנים מיושן, מטובל בקרנבריז ודומדמניות שחורות. אנחנו הולכים להשתמש בפיירבול. ליקר על בסיס וויסקי קנדי, מטובל בקינמון עם הרבה מאוד צ'ילי. אני הולך להשתמש בבד אפל, בד אפל שנאפס תפוח גרמני עם מייפל קנדי, ואנחנו נשתמש במיץ קרנבריז. בואו נתחיל לעבוד. אנחנו לוקחים שייקר. יש לנו כאן שייקר, שייקר נועד לערבב את המשקאות, לקרר אותם. אנחנו יכולים למצוא את זה בכל החנויות של בנה משקאות. אני ממלא את השייקר בקרח. ואני מתחיל לרוץ. לקחתי ג'יגר, ג'יגר, מדיד של משקה חריף, נותן לי מידה של 60 ml. אני יכול למזוג גם 6 שניות באותו המידה. לקחתי את הבלק קניון שלנו, 40% אלכוהול. נתתי 60 ml מהבלק קניון. נתתי 60 ml מהבד אפל. אני נותן ממש זילוף. זילוף זה מזיגה של שנייה אחת של פיירבול. ואני נותן לו קצת סקוויז לימון. לימון במשקאות זה ממש כמו מלח בבישול. תמיד צריך לשים קצת. לקחתי את כל זה, אני נותן 250 קרנבריז. 250, אפשר גם 220, זה יצא לנו בול. 4 מנות. כל השייקר שלי, לקחתי אותו, הרבבתי אותו ואנחנו מתחילים לשקשק. סיימנו לשקשק את המשקה, אנחנו לוקחים כמה דומדמניות שחורות, מכניסים אותן לתוך כוס מרטיני, וקצת נותנים לנו איזה סינון מגניב, מורידים את המשקה לכוס מרטיני, מאוד מאוד טעים. זה מסיבנה וכמשקה. עכשיו יש לנו עוד אופציה לעשות איתו משהו מאוד יפה, אני עושה איזה טוויסט קטן באווירה, חג פורים עדיין, אנחנו צריכים לעשות את זה קצת יותר מעניין. לוקח את הקוקטייל שלי, מוזג אותו לתוך קערה, מוסיף אפילו עוד קצת ממה שנשאר לי. אנחנו לוקחים קצת חנקן נוזלי, מינוס 191 מעלות, נותן קצת בתוך הקוקטייל ומתחיל לערבב בעדינות, מערבב. חנקן נוזלי זה חומר מאוד מאוד מסוכן, את זה אנחנו כבר לא נעשה בבית, אתם תעצרו פה עם הקוקטייל. זה אנחנו עושים ככה לכבוד, מסיבנה, פורים, צריך לעשות משהו מעניין. למעשה מה שעשינו עכשיו, לקחנו את המשקה שלנו ופשוט הפכנו אותו לגלידה. יש לנו פה גלידה אלכוהולית על בסיס מסיבנה, קוקטייל מדליק לגמרי. ואני פשוט יכול ממש למזוג אותו כמו סורבה. מסיבנה שמח, חג פורים שמח לכולם. כמובן שאת כל הדברים אנחנו יכולים להשיג ברשת בנה משקאות חריפים בכל סניפי הארץ. עד כאן חברים, תודה שהייתם איתנו בקוקטייל של בנה. אתם מוזמנים לבוא אלינו ולבקר אותנו בדף הפייסבוק וברחבי הארץ בכל החנויות. להתעדכן בכל מה שקורה אצלנו בבנה משקאות, הכי חזק באלכוהול. נתראה בפרק הבא של הקוקטייל של בנה.